באליפות הארץ האחרונה שלי לא הייתי משיג מדליה בחיים בלי התוכנית הזאת. אני יכול להגיד לכם שעבורי החלטה להירשם שינתה לי את הקריירה. הייתי שחקן ממוצע, לא הרבה גולים, לא הרבה בישולים, לא הייתי שחקן דומיננטי. כיום אני מעורב כמעט בכל גול במשחק, שחקן מאוד דומיננטי, המון קבוצות בארץ זה כבר הציעו לי לבוא אליהם. בכמה חודשים עבודה עם אמיר, הגעתי ממקום 19 בארץ למקום רביעי באליפות ישראל, ונכנסתי לנבחרת ישראל. אני משחק עם ביטחון, אני רוצה לקבל את הכדור, המספרים השתפרו מאוד. בזכות התהליך שעשינו והעבודה המקצועית והמדויקת שלו, הגעתי מקום שני בארץ, שלישי במכבייה, והצגתי את ישראל בחול. עשינו תהליך מטורף שעליתי את הרמת מדליות שלי בפי 3 לפחות, וזה באמת מדהים. עכשיו אני סיימתי מקום ראשון, שליטה מלאה, באמת בלי פחד. אני שחקן הרבה יותר בטוח בעצמו, הרבה יותר עקבי. אני שחקן שלא משנה כמה פעמים אני אתה או אקבל ביקורת, אני עדיין אמשיך, כי אני בטוח בעצמי. עליתי רמה מבחינת חשיבה ואימונים. המשמעת העצמית שלי השתפרה. התוכנית עזרה לי לפתח גישה חזקה, הרגלים יומיומיים מקדמים, ולהתנהל בצורה מקצועית יותר. בתוכנית קיבלתי מלא כלים ספורטאים, כמו איך להתמודד עם לחץ, איך לעשות הדמיה מנטלית נכונה, איך לנהל זמנים נכון, איך ביטחון עצמי נכון אמור לראות. אני אחרי התוכנית, והשפיע עליי בצורות שאפילו לא דמיינתי שהיא תשפיע עליי. אמרתי יאללה בוא ננסה, וניסינו, וזה עבד מעולה. אני חושב שזו אולי הייתה אחת ההחלטות היותר טובות שעשיתי. אני יוצא מטעויות הרבה יותר מהר, מצליח לעבור לפעולות הבאות. אתה חייב את זה, מי שרוצה להיות אלוף חייב את זה. אין פה משהו אחר, אין דרך אחר. חייב את זה.